יש דבר שנקרא אפיקורוס. כתוב, ודע מה שתשיב לאפיקורוס, נכון? יש שיטות שונות שאומרות מי זה אותו אפיקורוס. זה שהרמב״ם יושב אחרים אומרים, אפיקורוס זה מישהו לא מאמין, הוא כופר, וזה צריך לדעת. רבי נחמן אומר, באיזשהו מקום, שמדובר על האפיקורוס, היה חכם יווני, פילוסוף יווני, שקראו לו אפיקורוס. ואפיקורוס היה לו תיאוריית חיים מסוימת, שלא ייכנס לכל המהלכים שלה, אבל יש פה משפט אחד שאומר, בניגוד לפילוסופים יוונים אחרים, או השיטה שלו הייתה, האלים לא אכפת להם. לאף אחד לא אכפת ממך. זה התיאוריה האפיקורסית. ונגד זה יצא רבי נחמן. לקדוש ברוך הוא כן אכפת ממך. הקדוש ברוך הוא כן רוצה אותך. האפיקורסות, השורש שלה אומר, לאף אחד לא אכפת לי, אז כבר לא משנה כלום. ורבי נחמן אומר, לא. כל העולם לא נברא, אלא בשבילי. בשבילך נברא העולם. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הוא כותב את תורה די, תורה אחת לפני זה. מחמת אהבה, כל העניין, בין אם זה רחמים ובין אם זה דין, כולה לטובתך, מחמת אהבה, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. כל אחד, רגע, כל אחד מאיתנו יש לו את הקשר האישי שלו עם הקדוש ברוך הוא. רק מה, כמו שאמרת, הסתרה בתוך הסתרה אנחנו חיים. אנחנו מאמינים בטבע. רבנו אומר, צריך לצאת מהאמונה הזאת בטבע, לאמונה האמיתית. שאתה ראוי ואתה חשוב ואתה אהוב. ואתה לא סתם בעולם, אתה לא איזה אבק קוסמי כזה חסר משמעות. אולי הגוף הוא כן. אבל מי שאתה באמת, הנשמה שלך זה חלק אלוק ממעל. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך ורוצה אותך ורוצה בהצלחה שלך. וכל מה שאתה פוגש בחיים זה כדי להתעורר מהמקום הזה, מהדמיונות שאנחנו חיים בהם, ולהאמין בטוב, ולדעת שיש תקווה, ולעבור דרך הקשיים. ואם בן אדם השני משקף לי הפוך מזה, הוא אומר, אני שונא אותך, ואתה אפס, אתה לא יודע מה. אז אוקיי, אז זה עכשיו חלק מהסרט שאני צריך להבין מה קורה פה בסיפור. אולי זה קולות פנימיים אצלי. אולי לא מאמין בעצמי מספיק. צריך לראות מה זה. הוא היה צריך להתפלל על בן אדם, זה היה בן אדם מסכן. פשוט צריך להתפלל עליו, הוא במצוקה מאוד גדולה. אבל אם אני מבין ועושה יישוב דעת ואומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, אוקיי. אני לא טעות קוסמית. אני לא אבק כוכבים. אני נשמה שבאה לעולם, מישהו שם אותי פה, באהבה רבה, שתל אותי במשתלה, במקום הנכון, ליד העץ הנכון, שיהיה לי בדיוק מספיק אור, מספיק חושך כדי להתפתח למה שאני צריך, ואני עכשיו נמצא במקום של בחירה מחדש, ולא משנה מה שעברתי, אני מתחיל עכשיו מההתחלה, ואני אומר, כל העולם לא נברא אלא בשבילי, ואחרי זה אני אומר, נמצא, כשהעולם נברא בשבילי, צריך אני לראות ולעיין בכל עד תיקון העולם, ולמלות חסרון העולם, ולהתפלל בעבורם. נכון, אני לא אגואיסט, אני רוצה לעשות, אבל אני מבין שכל התפאורה הרגשית והמעשית ותקופת החיים וכל מה שקורה זה בשביל הטוב, בשביל התיקון שלי, בשביל שיזכה לכל האוצרות שמחכים לי בתוכי. זה יישוב דעת, שזה מה שהצדיק אמר, ואם אני מקבל את זה ומאמין בזה, הדרך שלי לטוב היא סלולה. ואם אני מפקפק בזה, אז אני, בסדר, אני עובר את כל אחד מאיתנו עובר את התהליכים שהוא צריך לעבור, כל אחד לפי מה שהוא בוחר, זו הבחירה שלנו. אני אחזור על זה שוב ושוב, כי זה דבר מאוד חשוב. האם אני מאמין לצדיק גם אם אני לא מרגיש ככה? או שאני אומר, טוב, הוא אמר ככה, אולי זה נכון, אולי זה נכון. אם אני מאמין לצדיק, זה פותח לי שער בלב ובשכל, להתחבר הטוב שלי, גם אם אני לא רואה את זה, אני קורא, איזה עולם לא נברא בשבילי? אני מרגיש שהכל נברא בשביל כולם, ואף אחד לא רואה אותי בכלל. אז זה מה שאני מרגיש. אבל אני צריך יישוב דעת, מה הצדיקים אומרים? הצדיק אומר, אתה רצוי, אתה אהוב, אתה לא טעות, ויש לך עבודה בחיים, יש לך טוב להוציא, ויש לך מה לעשות בעולם הזה. ואם אני מאמין לזה, זה התחלה.